מחזירים חולון לפועל כפר סבא, אבל בחולון לא לכולם הבשורה הזו הייתה רלוונטית. המאמן אלישע לוי עדיין לא ממש עובד במשחקים, ואולי, לא, בעצם הוא היה ביציע. מי שהתייצב במקומו במגרש היו עוזר המאמן אלי כהן, מאמן הנוער דני מנו, אתם זוכרים, שוער הכוח האגדי, ואיתם חמישה אפרוחים ורק זר אחד. יותם כהן היה בכפר סבא, שמע קודם את דני מנו. בואו נצטרף. בלי שום תירוצים, קודם כל, זה הרכב הכי טוב שיש לנו היום. אז כך שאין מה לדבר על מי שחסר, מי שישנו פה, בשבילנו הוא הכי טוב. למרות החששות המוקדמים, התברר מיד בפתיחה שהצעירים מחולון לא יזדקקו לתירוצים. בדקה ה-19 עוד התקפה יפה של צפרירים, הכדור מגיע לדוד קבדה, הוא מוסר אותו למרכז, הוא משה דביר, בן ה-18, זוכה לכבוש את השער הראשון של עונת 96-97. אחרי השער ניסתה כפר סבא להשוות וגם הגיע לכמה הזדמנויות, אבל כולם הוחמצו, מוטי אברבוים מדגים במקרה הזה. גבור מורטון כועס, אבל גם הוא היה בינוני מאוד. לאבי כהן יש עוד הרבה עבודה בכפר סבא. הדקה ה-37 הולידה את האירוע המוזר ביותר של המשחק. אחרי קרן קצרה של צפרירים, מוטי פליטר נוגח בעוצמה את מה שנראה כשער חוקי לגמרי, אלא שהכדור לא נעצר ברשת. אחרי רגע של בלבול, בעיקר מצידו של פליטר שלא מבין איך הוא החמיץ את הנגיחה, מאשר השופט חנן זונטג את השער. ההגנה של כפר סבא עוד מנסה להתווכח, אבל זונטג מגלה מיד את החור ברשת דרכו עבר הכדור ומאשר את השער. בהילוך החוזר אפשר לראות בבירור שפליטר פשוט קרא את הרשת. את המחצית השנייה כפר סבא פתחה חזק, ובדקה ה-51 מוטי אברבוים שולח כדור אל אסי טובי שמוכשל ברחבה. הצעירים מחולון אפילו לא מתווכחים, ההכשלה של אלון בוקסנבוים ברורה לחלוטין. אסי טובי עצמו מבצע את בעיטת העונשין, ואלכסנדר ז'ידקוב, שהיה הטוב במגרש, מזנק ועוצר. טובי כבר בעט טוב יותר בעבר. עד לסיום המשחק היו לשתי הקבוצות עוד כמה הזדמנויות, זו הבולטת של כפר סבא. מורטון מוכשל ללא תגובת השופט, הכדור מגיע אל איציק סוויסה, אבל הוא מצליח למצוא רק את הרשת החיצונית.